על המעלות, המדרגות, היו עומדים כל יום, בוקר, צהריים וערב, לוויים, לבושים יפה, כל אחד החזיק לי נגינה ביד, והם ניגנו ושרו שירי הלל ותודה לקדוש ברוך הוא. מי יודע איזה שירים הם שרו? איזה מילים? מאיזה ספר? תהילים, נכון? נכון, מספר תהילים. מי יודע איזה כלי נגינה הם החזיקו ביד? נבל, איך נראה נבל? ככה. מאור, את יודעת לנגן נבל? את יכולה לנסות? איזה עוד כלים היו? חצוצרות. החצוצרה של בית המקדש נראתה ככה. אתם רואים? זה פשוט צינור. היום לחצוצרות יש פה כפתורים, קוראים להם פיסטונים. זה מה שעוזר לנגן לנגן כל מיני צלילים. אבל אז, בימי קדם במקדש, היא נראתה ככה. והיא נשמעה